שמח להצטרף למועדון גדול כמו מכבי תל אביב. מתרגש. אומנם שיחקתי שנתיים בחול, אבל כישראלי עקבתי אחרי הליגה הישראלית וראיתי את ההתקדמות שהמועדון עשה, את כל התארים שהוא לקח בהם. כמובן שיש הרבה ציפיות ואנשים יודעים מה הציפיות, גם אני יודע לאן הגעתי, וכמו שאמרתי, אני מתרגש. כמובן שבנקודת זמן הזאת, אז המשחק ביום שלישי הוא קיבל את כל הפוקוס, אבל אין לשכוח שגם הליגה תתחיל עוד מעט ויש הרבה מטרות. ומועדון כמו מכבי תל אביב, שלקח כל כך הרבה תארים, כמו הליגה הישראלית והגביע, נצטרך לנסות לשמור על זה, ואני פה כדי לעזור. אמנם הייתי שנתיים בשוויץ, אבל אני חוזר באותו גובה, עם אותו חיוך. התחשלתי קצת, אני חושב שהתבגרתי במשחק שלי. כמובן שעברתי שנתיים שבהם לקחתי גביע ושיחקתי בשלב הבתים של ליגה אירופית, אז צברתי איזשהו ניסיון, אני כבר לא ילד, אני בן 27 ואני יודע גם איזה ציפיות יש ממני. אני מאוד שמח על כך שמכבי תל אביב רצו אותי, וזה גם איזושהי תפיחה על השכם בשבילי שמועדון כמו מכבי תל אביב רצה אותי, ואני אצטרך לעבוד מאוד מאוד קשה כדי להחזיר. שיחקתי עם שחקני מכבי תל אביב בעבר, גם בבית ירושלים, גם בנבחרת, עם רן, טל בן חיים, עם דור מיכה שקצת התחברנו בתקופה האחרונה, כמובן גל ויואב מהתקופה בבית ירושלים. אחלה חבר'ה. אני יודע מי לבש את החולצה עם הספרה 22, אבל לא היו הרבה אפשרויות של מספרים, אז ככה שכל מספר שהייתי לוקח, זה שלבש לפניו, השאיר הרבה ציפיות. כל מספר חולצה במכבי תל אביב מחייב. שיחקתי כבר בבלומפילד נגד מכבי תל אביב, אבל הפעם להיות בצד עם הקהל, בצד התומך, זה הרבה יותר מרגש, ואני כבר מצפה לפעם הראשונה.